שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה אנחנו נראה משפט מאוד מאוד חשוב עם תוצאות מאוד חשובות. בואו נתחיל. נזכר תחילה בתיאוריה כמובן, יש לנו מטריצה ריבועית, הדטרמיננט של A שווה לדטרמיננט של AT, דטרמיננטה של משולשת זה מכפלת האלכסון, אפשר לעבוד עם שורה או עמודה כרצוננו. השפעת הפעולות האלמנטריות על השורות, אני מקווה שאתם זוכרים, כי אנחנו נשתמש בזה היום. אפשר גם השפעה על העמודות, אבל אנחנו נעבוד עם השורות. הדטרמיננט של אלפא A שווה אלפא N דת A, A הפיכה אם ורק אם הדטרמיננט של A שונה מ-0. מה אנחנו נעשה היום? בשיעור הזה ננסח משפט נוסף עם תוצאות מאוד מאוד חשובות. אבל לפני זה, הנה דוגמה עם קצת מוטיבציה. שיעור קודם ראינו שדטרמיננט של A ועוד B לא שווה לדטרמיננט של A ועוד הדטרמיננטה של B. זוכרים דוגמה שראינו? בואו נזכר. הנה דת A של 1, 2, 3, 4 זה מינוס 2, הדת של B של 1, 1 מינוס 3, 1 יצא 4, לכן דת של A ועוד דת של B, מינוס 2 ועוד 4 זה 2. עכשיו בואו נחשב דת של A ועוד B, אז A ועוד B זו המטריצה 2, 3, 0, 5, והדטרמיננטה יצא 10. אז ברור לכם שדת של A ועוד B לא שווה דת A ועוד דת B. למעשה, כמעט כל שתי מטריצות שתיקחו יוכלו לשמש פה כדוגמה נגדית. עכשיו אנחנו תוהים מה יקרה אם במקום לחבר את המטריצות נכפול אותן. בואו נראה. הנה A כפול B, הנה A 1, 2, 3, 4, הנה B 1, 1, מינוס 3, 1, כפלנו, קיבלנו. מינוס 5, 3, מינוס 9, 7. בואו נחשב דטרמיננט של A כפול B. הדטרמיננט של מינוס 5, 3, מינוס 9, 7, זה מינוס 35 ועוד 27, יוצא מינוס 8. רגע, מינוס 8 זה בדיוק מינוס 2 כפול 4, כלומר זה יוצא בדיוק דטרמיננט של A כפול דטרמיננט של B. דת של A כפול B שווה דת A כפול דת B. אתה שואל אם זה במקרה? אני מניחה שאתם יודעים שלא, בגלל זה הבאנו את הדוגמה. בסכום אי אפשר לעבוד, אבל עם מכפלה אפשר בהחלט לפצל, בתנאי כמובן שהמטריצות שלנו הן ריבועיות. והנה המשפט. המשפט נקרא משפט המכפלה, והנה מה הוא אומר. יש לנו שתי מטריצות A ו-B ריבועיות מסדר N עליהן, אזי הדטרמיננט של A כפול B שווה לדטרמיננט של A כפול הדטרמיננט של B. ושימו לב, פה אנחנו כופלים מטריצות, פה אנחנו כופלים מספרים, הבדל גדול. כמובן שאנחנו רוצים להוכיח, הדטרמיננט של מכפלה שווה למכפלת הדטרמיננטים. מאוד נוח לעבוד עם זה. כן, אתה אוהב מכפלה, נכון, כי אפשר להפריד, וזה כיף וזה נוח. לפעמים יש לנו נטייה לעשות את זה בסכום, ושם צריך להיזהר, כי זה לא עובד. אבל פה אפשר להפריד חופשי. אבל אנחנו עוד נראה את זה. מאוד חשוב שהמטריצות יהיו ריבועיות, אחרת זה לא יעבוד. עכשיו אנחנו רוצים לראות את ההוכחה. ההוכחה קצת מורכבת מהרבה מאוד שלבים, ולכן אנחנו נעבוד עם תרשים זרימה. אתה אוהב תרשים, נכון, כי זה יעזור לנו להבין בכל רגע נתון איפה אנחנו נמצאים בהוכחה, ולמה להוכחה שלנו יש כל כך הרבה שלבים. אז בואו תראו. במקרה שלנו נעבוד עם המטריצה A, המטריצה A נמצאת מצד ימין, ואנחנו עובדים מצד ימין על שורות. לו היינו רוצים להוכיח על העמודות, היינו עובדים עם המטריצה B. אז אנחנו נסתכל על המטריצה A בתור הכוכבת שלנו. אז הנה A כפול B. דבר ראשון, אנחנו נניח במקרה הראשון ש-A לא הפיכה. עבור מטריצה A לא הפיכה, נוכיח דת AB שווה דת A כפול דת B. אחרי זה יבוא המקרה השני. במקרה השני, A תהיה הפיכה, או ש-A לא הפיכה, או ש-A הפיכה, זה ממצא את הכל. איך נוכיח עבור מטריצה הפיכה? גם פה זה מתפצל. מקרה ראשון, 2.1, A היא מטריצה אלמנטרית. אבל רגע, אם A היא אלמנטרית, היא יכולה להיות 1 מתוך 3, נכון? ולכן, במקרה א', A תהיה אלמנטרית מסוג ראשון, כלומר תתקבל מ-I על ידי פעולה מסוג ראשון. במקרה ב' היא תהיה מסוג שני, תתקבל על ידי פעולה מסוג 2, וכמובן במקרה השלישי, ג', היא תהיה מסוג 3.
היא הפיכה, או שהיא אלמנטרית, או שהיא מה? זוכרים? הפיכה עם ורק עם מכפלה של אלמנטריות. אז אם היא מכפלה של אלמנטריות, היא תהיה מכפלה של K אלמנטריות, וזה יהיה המקרה הרביעי והאחרון, שאותו אנחנו כמובן נוכיח באינדוקציה על K, על כמות המטריצות האלמנטריות שבונות את המטריצה ההפיכה A. זהו, את כל זה אנחנו רוצים להוכיח עכשיו, אז בואו נצא לדרך, כי מחכה לנו עבודה רבה. אז הנה המקרה הראשון, A ו-B מטריצות ריבועיות, וגם A לא הפיכה, רוצים להוכיח, det AB שווה det A כפול det B. אני יודעת ש-A לא הפיכה, ולכן נובע. det A שווה ל-0. אם det A שווה ל-0, זה אומר שהדרגה קטנה מ-n. זוכרים? לא הפיכה, אם ורק אם det A שווה 0, אם ורק אם הדרגה קטנה ממש מ-n. סדר המטריצה. לכן, הדרגה של A כפול B, שאנחנו יודעים שקטנה או שווה מהמינימום של הדרגה של A והדרגה של B, הדרגה של AB תהיה קטנה ממש מ-n. למה? אלה מטריצות n על n, הדרגה קטנה או שווה מ-n לשתיהן, אבל אנחנו כבר יודעים שהדרגה של A קטנה ממש מ-n, ולכן המינימום ייקבע על ידי A, והדרגה של A קטנה ממש מ-n, ולכן הדרגה של AB קטנה ממש מ-n. לכן, מה זה אומר? זה אומר ש-AB מטריצה לא הפיכה. אם AB מטריצה לא הפיכה, מה זה אומר? שהדטרמיננט של AB שווה ל-0. אז שימו לב מה קיבלנו. קיבלנו det A כפול det B שווה, det A זה 0, ולכן אנחנו מקבלים 0 כפול det B, שאין לנו מושג למה זה שווה וזה לא משנה, שווה ל-0, אבל 0 זה גם det AB, גם det AB. זהו, הצלחנו להוכיח ש-det A כפול det B שווה ל-det AB. וסיימנו להוכיח את המקרה הראשון. עבור מטריצה A לא הפיכה. הנה התרשים שלנו. חלק אחד כבר סיימנו, בואו נמחוק אותו. זהו, לאן אנחנו עוברים עכשיו? נכון, ל-2. ש-A תהיה הפיכה, ואנחנו נתפצל למטריצות אלמנטריות קודם. אז הנה שוב המשפט, A ו-B מטריצות מסדר L, וגם A הפיכה. רוצים להוכיח det AB שווה ל-det A כפול det B. כמובן במקרה 2.1, המטריצה A היא מטריצה אלמנטרית. וכמו שאמרנו, אנחנו נעבור על שלושת המקרים של מטריצות אלמנטריות עבור A, וכמו שאמרנו, נעבוד על השורות. למה? A כופלת מצד ימין, לכן היא עובדת על שורות B. לו היינו עובדים על עמודות, היינו עושים את כל ההוכחה על העמודות, והכוכבת שלנו הייתה B, כי B עובדת על עמודות A. אבל אנחנו תמיד אמרנו שנוכיח על שורות. אז הנה המקרה הראשון. A מתקבלת מ-I על ידי ביצוע פעולה אלמנטרית מסוג ראשון. זוכרים למה קראנו סוג ראשון? RI מתחלף עם RJ. A היא אלמנטרית. לקחנו את I, ביצענו את הפעולה, קיבלנו את A. אבל אם אני אקח עכשיו את A ואני אבצע על A את הפעולה האלמנטרית ההפוכה, שגם היא מסוג ראשון, RJ מתחלף עם RI, אני אקבל חזרה את I. זו מהותה של מטריצה אלמנטרית. ולכן בואו נראה מה קורה. לוקחים את I, מבצעים פעולה RI מתחלף עם RJ, מקבלים את A. בואו נחשב דטרמיננט של A. דטרמיננט של A למה שווה? מאחר ואני רוצה לחשב, אני מבצעת פעולה אלמנטרית. איזו? RJ מתחלף עם RI. מאחר וביטלתי את הפעולה, קיבלתי חזרה את I. A אחרי הפעולה הפכה ל-I. אבל רגע, הפעולה הזו יש לה כנס, היא מחייבת אותי לכפול את הדטרמיננטה במינוס 1. אז יש לי כאן מינוס 1 כפול det I. למה שווה det I? את זה אנחנו כבר יודעים, זה 1. בגלל זה ביצענו את הפעולה, כדי לקבל מטריצה שלחשב את הדטרמיננטה שלה אנחנו יודעים. ולכן יש לי פה מינוס כפול det I שווה למינוס 1. זאת אומרת, דטרמיננט של A שווה למינוס 1. מעולה. עכשיו בואו נראה. אם כך, למה שווה det A כפול det B? נציב det A שווה למינוס 1, אז זה מינוס 1 כפול det B, מינוס det B. זהו, את האגף הזה חישבנו. באגף ימין, det A כפול det B, יש לנו מינוס det B. בואו נחשב את אגף שמאל, ונראה מה יוצא שם.
המטריצה AB, מי זו? זכרו ש-A היא מטריצה אלמנטרית שבוצעה עליה פעולה מסוג ראשון. לכן AB פירושו לקחת את B ולבצע על השורות של B את הפעולה האלמנטרית של A. כלומר, המטריצה AB זו המטריצה המתקבלת מ-B על ידי ביצוע פעולה אלמנטרית, RI מתחלף עם RJ. שוב, למה? כי A התקבלה מ-I על ידי RI מתחלף עם RJ. לכן כשלוקחים את A וכופלים בה מצד שמאל במטריצה כלשהי, היא מבצעת על המטריצה את הפעולה. זהו, עכשיו שאנחנו יודעים מה קרה כשכפלנו A ב-B, נוכל לחשב את הדטרמיננט של AB. בואו נחשב. מה זה det AB? A מבצעת על B את הפעולה RI מתחלף עם RJ, ולכן מה אנחנו מקבלים? הפעולה הזו יש לה קנס של הכפלה במינוס 1, לכן אנחנו מקבלים מינוס det B. זה מה שאמר לנו אז המשפט על ההשפעה של הפעולה האלמנטרית. אז אם כך, מה קיבלנו? שימו לב, det של AB שווה למינוס det B, det של A כפול det B שווה למינוס det B, וקיבלנו שוויון. בואו נסכם את זה. קיבלנו שdet A כפול det B שווה למינוס det B, שזה גם det AB. עכשיו אנחנו נעשה את אותו דבר גם עבור שתי הפעולות האלמנטריות האחרות, אבל אני אסביר טיפה פחות, כי ההסברים זהים לחלוטין. מה משתנה? הפעולה האלמנטרית משתנה, והקנס המתאים משתנה. בואו נראה. אנחנו ממשיכים עם 2.1, כש-A מטריצה אלמנטרית, ובסעיף ב' A מתקבלת מ-I על ידי ביצוע פעולה אלמנטרית מסוג 2. מה אנחנו נעשה? RI הופך להיות אלפא RI, וכמובן שאלפא הוא סקלר שונה מ-0. אבל כשאני ארצה לחשב את הדטרמיננט של A, אני ארצה להגיע למטריצה שאני יודעת לחשב. לכן מה אני אעשה? אני אעשה את הפעולה האלמנטרית מסוג 2, RI מקבל 1 חלקי אלפא RI, שזו בדיוק הפעולה האלמנטרית ההפוכה. ולכן מה יקרה? כשאני אקח את A ואני אעשה את הפעולה הזו, אני מקבלת חזרה את I. טוב, בואו נעשה את החשבונות. לוקחים את I, מבצעים RI מקבל אלפא RI, קיבלנו את המטריצה האלמנטרית A. בואו נחשב det A. בשביל לחשב det A אני רוצה להגיע למטריצה מוכרת. נבטל את הפעולה האלמנטרית, נעשה RI מקבל 1 חלקי אלפא RI. אבל רגע, כפלנו ב-1 חלקי אלפא, צריך לחלק ב-1 חלקי אלפא. לחלק ב-1 חלקי אלפא פירושו לכפול באלפא. לכן det A שווה לאלפא פעמים det I. det I זה 1, אלפא כפול 1 זה אלפא. אם כך מה קיבלנו? הדטרמיננט של A שווה בדיוק לאלפא. עכשיו מה נעשה? נכון, בואו נחשב את האגף השני למה שווה det AB. אבל כמובן, קודם נסכם, det A כפול det B שווה, במקום det A אנחנו נציב אלפא, ואנחנו נקבל שdet A כפול det B שווה לאלפא det B. עכשיו נחשב את האגף השני. אז מה זו המטריצה AB? A מטריצה אלמנטרית, שהתקבלה מהפעולה RI הופך לאלפא RI, ולכן AB זו המטריצה המתקבלת מ-B על ידי ביצוע פעולה. RI הופך לאלפא RI. עכשיו, כשאנחנו יודעים את זה, אנחנו יודעים שאם כופלים שורה באלפא, הדטרמיננטה גדלה פי אלפא, או קטנה. צריך לכפול את הדטרמיננטה פי אלפא. אז det AB יהיה שווה לאלפא det A, כי AB מתקבלת מ-B על ידי הכפלת שורה I באלפא. רגע. הנה אלפא det B והנה אלפא det B. שוב, בואו נסכם מה קיבלנו. קיבלנו שdet A כפול det B שווה אלפא det B, שזה גם היה det של AB. גם פה וגם פה אותו דבר. זהו, עוברים למטריצה האלמנטרית השלישית. עדיין A אלמנטרית ו-B ריבועית, ו-A מתקבלת מ-I על ידי ביצוע פעולה אלמנטרית מסוג 3. RI הופך להיות RI ועוד אלפא RJ. זהו, אני מניחה שאתם כבר יודעים איך ההמשך ייראה. אם אני אבצע על A את הפעולה RI פחות אלפא RJ, אני אקבל חזרה את I ואוכל לחשב את הדטרמיננטה. בואו נעשה את זה. לוקחים את I, מבצעים את הפעולה. RI מקבל RI ועוד אלפא RJ, מקבלים את המטריצה A. נפלא. עכשיו נחשב את הדטרמיננטה של A.
כדי לחשב את הדטרמיננטה של A נרצה לעבור למשהו מוכר. נבטל את הפעולה. Ri מקבל Ri פחות אלפא RJ. מקבלים מ-A, הופכים אותה ל-I. הפעולה הזו, נכון, היא חינם, אין בקנס, לכן לא צריך לתקן שום דבר. ומה מקבלים? 1. כלומר, det A שווה ל-1. מעולה. עכשיו אנחנו יכולים לדעת מה זה det A כפול det B. det A כפול det B שווה, נציב det A שווה 1, 1 כפול det B שווה det B. זהו, סיימנו. det A כפול det B זה det B. עכשיו נחשב את האגף השני, למה שווה det של A כפול B. אבל מי זאת המטריצה AB? מאחר ו-A היא אלמנטרית שהתקבלה על ידי פעולה מסוג 3, AB זו המטריצה המתקבלת מ-B על ידי ביצוע פעולה מסוג 3, Ri הופך ל-Ri מינוס אלפא R פלוס אלפא RJ. אוקיי, ולכן הדטרמיננטה של AB שווה לדטרמיננטה של B, כי הפעולה הזו לא משנה את הדטרמיננטה. מכאן שdet AB שווה לdet B. ושוב, קיבלנו בדיוק את אותו דבר. ולכן, det של A כפול det B שווה לdet B, שזה בדיוק det AB. וואו, זה היה ארוך, אבל סיימנו להוכיח עבור כל המטריצות האלמנטריות. ואם אנחנו מסתכלים חזרה על התרשים שלנו, ששלב אחד כבר נעלם כי סיימנו, עכשיו סיימנו להוכיח את 2.1, בואו נמחוק גם אותו. זה השלב הבא שלנו, להוכיח את 2.2, ש-A הפיכה ו-A היא מכפלה של K מטריצות אלמנטריות. איך נוכיח את זה? נכון, באינדוקציה על K. אז שוב, בואו נזכר, A ו-B מטריצות N על N, A הפיכה, ורוצים להוכיח det AB שווה לdet A כפול det B. אז המקרה ד' A היא הפיכה ולכן היא מכפלה של K מטריצות אלמנטריות. בואו נוכיח באינדוקציה על K. A שווה ל-E1 כפול E2 כפול EK, כאשר EJ כולן מטריצות אלמנטריות. ובואו נוכיח באינדוקציה על K על כמות המטריצות האלמנטריות, שכאשר כופלים אותן מקבלים את המטריצה A. בסיס האינדוקציה K שווה ל-1, אבל אם K שווה ל-1 אז A שווה ל-E1, כלומר A היא מטריצה אלמנטרית, וזה בדיוק מה שהוכחנו ב-2.1, את כל המקרים של מטריצות אלמנטריות כבר הוכחנו. הנחת האינדוקציה אומרת שאם A היא מכפלה של K מטריצות אלמנטריות, E1 עד EK, אז אנחנו יכולים לכתוב det AB שווה לdet A כפול det B. את זה אנחנו יודעים. עכשיו, הנה הוכחת האינדוקציה. A עכשיו שווה למכפלה של K פלוס 1 מטריצות אלמנטריות, E1, E2, EK, EK פלוס 1, ואנחנו רוצים להוכיח שdet AB שווה לdet A כפול det B. אז בואו נוכיח. הנה det של AB שווה. דבר ראשון שנעשה, כמובן נציב את A. A שווה למכפלה של K פלוס 1 אלמנטריות, והנה הן. עכשיו, נשתמש באסוציאטיביות. אסוציאטיביות של כפל מטריצות. אנחנו נשים סוגריים על K האלמנטריות הראשונות, E1, E2 עד EK. זו המטריצה הראשונה וזו תהיה המטריצה השנייה. אבל רגע, עכשיו יש לי את הנחת האינדוקציה, שכן יש כאן מטריצה שהיא מכפלה של K אלמנטריות. כשיש לי מטריצה שהיא מכפלה של K אלמנטריות, מותר לי להפריד. אני אפריד. הנה הפרדתי, E1 עד EK האלמנטריות כפול מה שנשאר. מה נשאר לי? EK פלוס 1 כפול B. אז הנה הדטרמיננט של EK פלוס 1 כפול B. מה נעשה עכשיו? נכון, עכשיו אנחנו נשתמש בבסיס האינדוקציה. כי בסיס האינדוקציה אומר שאם A היא מטריצה אלמנטרית, והנה מטריצה אלמנטרית EK פלוס 1, כשכופלים אלמנטרית ב-B, מותר להפריד. אז בואו נפריד. אז יש לנו את הדטרמיננט של E1 עד EK, ואת ההפרדה, EK פלוס 1 לבד ו-B לבד. במה נשתמש עכשיו? עכשיו השתמשנו באסוציאטיביות של מספרים. שימו לב, יש לי מספר כפול מספר כפול מספר. שמתי סוגריים על שתי המכפלות, שני הגורמים הראשונים. אלה שני מספרים. אסוציאטיביות של כפל מטריצות, אסוציאטיביות של כפל מספרים, נא להבחין.
ועכשיו לפי הנחת האינדוקציה, מה אומרת הנחת האינדוקציה? שימו לב, שאם A מכפלה של K אלמנטריות ו-B היא כלשהי, det של A כפול det B שווה det של AB. הנה כלשהי, הנה K אלמנטריות, אפשר להכניס אותן יחד לדטרמיננטה אחת. הנה הכנסתי את הכל לדטרמיננטה אחת. ועכשיו שימו לב מה יש לי. E1 כפול E2 כפול EK פלוס 1. רגע, זאת המטריצה A. אז בואו נציב את A, ומה אנחנו מקבלים? det A כפול det B. שימו לב, התחלנו עם det של A כפול B, וסיימנו עם det A כפול det B. סיימנו להוכיח גם את סעיף ד', ואם אנחנו חוזרים חזרה לתרשים שלנו, בשלב הזה הוכחנו כבר את כל המשפט. זהו, סיימנו. תודה רבה לכם, כי בשיעור הבא אנחנו נראה תוצאות של משפט המכפלה. תודה רבה.